שלום. שאלה ראשונה, הדרך לאמונה. השאלה השנייה, הדרך למידות טובות. תשובה זה אותה שאלה. שהרי איך אפשר להגיע לריבונו של עולם? הרי ריבונו של עולם הוא מעל העולם, הוא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ואחרי כחולות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא אחד ואין שני, למשילו להחבירה בלי ראשית בלי תכלית. הוא מעל העולם, הוא מעל ההוויה. איך אתה יכול להגיע להכיר את ריבונו של עולם? וקל וחומר, איך אתה יכול להידבק בריבונו של עולם? כי אמונה זה לא רק לדעת שיש. אמונה זה קשר, זה דבקות וכולו. אני מאמין במדינת ישראל, אז אני עולה לארץ, הולך לצבא, אני מאמין. אני מאמין ברפואה, אז אני הולך 10 שנים לומד רפואה. להאמין זה לא רק לדעת. אני יודע שיש בו כוס מים, אז מה? בגלל זה אני מאמין במים או בכוס. איך אפשר דבקות אלוקית וריבונו של עולם ולעילה לעילה לעילה? תשובה, כבר שאלו את זה, אמרו חכמים, דבקות במידותיו. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אתה חנון. הוא גיבור, אתה גיבור. הוא קדוש, אתה קדוש. וזה שאתה נתדמה לקדוש ברוך הוא. אם אתה דומה, אתה דבק. אם אתה דומה, אתה בצלם אלוקים. אתה כמוהו, קצת כמוהו. וזה עושה קשר ודביקות. אי אפשר להכיר אותו בשכל. החקר אלוקה תמצא, לית מחשבה תפיסה בכלל. אבל אפשר להידבק בשם. כמו שכתוב בתורה, ואתם מדביקים בשם אלוקיכם. ואיך אתה דבק בשם? וזה שאתה שר שירים, שירי קודש, אתה לא דבק בשם, אתה דבק בשירים. כי זה שירים יפים עם מנגינה יפה. וטובה וכו'. אלא בזה שאתה דבק במידותיו. אז אתה דומה לו. ודומים נדבקים. מתקשרים. יש בך משהו שיש בו. מהו רחום? מהו קדוש? מה זה גיבור? אז זה יהיה דבקות במידותיו. משל אם הדבר דומה, אתה לא יכול לחבק את המלך. המלך הולך עם בגדים. אבל אני מחבק אותו בבגדים. אז הוא בפנים, הוא בתוך הבגדים. זה לא שאני מחבק בארון את המעיל של המלך. אני מחבק את הבגדים של המלך על המלך. אז אני דבק במלך. על ידי דבקות ב... מידותיו. על ידי זה אתה דבק בשם. וגם בכיוון השני. כדי שאדם יהיו לו מידות טובות, צריך אמונה בשם. אבל יש אנשים, אתאיסטים, יש להם מידות טובות. זה בגלל שקיבלו חינוך של אמונה בשם אלפי שנים. אז לכן יש להם מידות טובות. אולי, אולי. כי בינתיים יש הרבה רשע על פני כדור הארץ. הרבה, הרבה, הרבה.
יש עוול, יש עניים, יש עשירים, יש מסכנים, יש נרצחים, יש מלחמות, יש מתים מרעב. לא כל כך מידות טובות. יש גם אנשים שכן, כמובן, צדיקים אומות העולם וחסידי אומות העולם, ברוך השם. אבל בסך הכל, יש הרבה אנשים רעים בעולם, אנחנו גם מכירים אותם, עם ישראל. או כמה סבלנו מהם. ומה שהיום אנחנו לא סובלים מהם, זה לא בגלל שהם עשו תשובה, אלא בגלל יש לנו צבא, זה הכל. וצהל יודע להסביר להם. זה הכל. לא להיות נאיבי. הם מפחדים. מהצבא, ממשר הגבול, ממשטרה, מהשבק, מהמוסד, וכן הלאה וכן הלאה. כי למה שאדם יהיו לו מידות טובות? למה? אדם הוא אגואיסט. אני רק אדם אחד. אני חי פעם אחת, אני אקח מה שאני רוצה. זהו. מה אכפת לי מאחרים? שיסתדרו לבד. למה אני צריך לעזור לך? אין לי מה לעשות בחיים. אבל הוא אני, זה בעיה שלו. למה אני צריך מידות טובות? כל אחד בשביל עצמו. דרווין, הגיבור אוכל את החלש. הגיבור שורד. אם אתה חנון, יאכלו אותך. אני גיבור. מה שיש לי כוח, אני לוקח. מה שאני לא אוכל, לא. אם אני יכול לזרוק אותך ולאכול את המרק שלך, אני אעשה. ואני לא אוכל, אני לא אוכל. למה שיהיו לי מידות טובות? יש פילוסופים אמרו, מידות טובות, זה טמטום, זה חולשה, זה שטיפת מוח. המסכנים שטפו לך את המוח שצריך מידות טובות, כי הם לא יודעים להסתדר בחיים, אז הם אומרים, צריך להיות רחום וחנון ונחמד ונעים. זה בלוף. אתה נפלת בפח. למה שיהיה לי מידות טובות? אבל אם אני דבק בשם, בשם הוא רחום, אז אני רחום. לכל האנשים, אם יש אדם, הוא אומר, אני אתאיסט, אבל יש לי מידות טובות. אז אתה לא אתאיסט. באופן לא מודע אתה מאמין בשם. רק אתה לא יודע שאתה מאמין בשם. לכן לא היית מתנהג ככה. כי אנחנו מסבירים לך כבר אלפי שנים שיש ריבונו של עולם. אז כיוון שאתה דבק בשם, אז יש לך מידות טובות. זה הכל. רק אתה לא מודע כמו שאומרים. אתה לא יודע שזה בגלל זה. לכן, כן. יכול להיות שקוראים לזה בשמות אחרים, כמו כאילו המוסר האנושי ואלה? כן, אותו דבר. תקרא לזה מוסר אנושי. אם, למה שיהיה לי מוסר אנושי? למה? האנושות לא בהכרח הייתה מוסר בכל השנים. מה? אני אומר שהאנושות לא בהכרח הייתה מוסר כל השנים האלה. כן, למה? אבל למה שיהיה לי מוסר? למה שלא אדאג לעצמי? ולא אכפת לי מאחרים? תקרא לזה מידות טובות, אני לא יודע מוסר, אותו דבר. למה אני זוהר להיות מוסרי כתבי אחרים? למה לא לגנוב? אני עובד בבית חרושת ברוסיה, אני גונב. כל בית חרושת ברוסיה, כולם גונבים. למה? כי אני מרוויח 40 שקל ליום, ובעל בית החרושת, הוא מרוויח מיליון שקל היום. אז אני משלים. אני גונב. מה? הוא משקיע, אז בגלל זה מגיע למיליון. רגע,
לא, לא, אל תחשוב שככה אני אומר. הוא לא אומר שצריך לגנוב. אני לא אמרתי סתם לגנוב. אני מסביר לך מה חושב הבן אדם שגונב. הוא השתכנע שאמרתי לגנוב. וגם אתה לא ברוסיה. בקיצור, למה, למה? זה עוול, הוא מנצל אותי. אז אני משלים וגם... זה טוב מאוד. זה החיים, כל אחד בשביל עצמו. אני מסביר שמי שלא מאמין בשם, אין משהו חזק שמביא אותו להיות מוסרי. המוסר של חול הוא שטחי והוא לא עומד נגד התפרצות יצרים. תשמע, אם כולם יגנבו, יהיה פה בלגן. אז מה אכפת לי שיהיה פה בלגן? אני מעדיף להיות עשיר בבלגן מאשר אני בסדר. אבל אם כולם יגידו ככה, גם יגנבו ממך. אז זה משהו אחר. גנוב, אל תיתן לאחרים לגנוב. זה תועלתני. אבל מי שמאמין בשם ודבק בשם, אז הוא רוצה ללכת בדרכי השם. לכן, מתוך שאדם מאמין בשם ודבק בשם, יש לו מידות טובות. ומתוך שיש לו מידות טובות, הוא מגיע אל ריבונו של עולם. הרי זה מעגל קסמים. לא, ביחד. יש לך מידות טובות. אז זה מקרב אותך לשם, אתה מתקרב לשם, זה מעצים מידות טובות, זה עוד יותר מתקרב לשם, עוד, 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 עוד. יחד. איך אנחנו יודעים מה המידות של השם? זה לא קשה לדעת. או שאתה קונה חומש, או שאתה מבין מסברה. ודאי שהשם הרחום, אולי לא רחום. הוא לא חנון, הוא לא גיבור, הוא לא קדוש, הוא לא ישר, נו. ודאי, גם בלי חומה שאני יודע. איך אתה יודע את זה? מה? איך אתה יודע את זה? לא שומעים. איך אתה יודע את זה? שמה? אמרת כאילו, גם בלי שאתה פותח חומה שאתה. בגלל שאני אדם ישר, נו. אז אני ישר, ואני מבין. שהקדוש ברוך הוא ישר, הוא לא גונב, נו באמת. איך כתוב בגמרא הרבה פעמים? למה נקרא? למה נסתר פסוק? סברה! ברור, נו. למה ברור לי? כי חינכו אותי כמה אלפי שנים. עכשיו, ברור. כן. ואיך אצל הגויים? מה הם אומרים? באמת אצל הגויים, המצב לא טוב, אל תלך לשם. אבל יש גויים שהם אנשים טובים. בסדר. אבל הם לא הרוב. חסידי אומות עולם, צדיקי אומות עולם. גם בגרמניה היו צדיקי אומות עולם. גם ערבים יש צדיקי אומות עולם. אבל 93% מהערבים ביוש שונאים יהודים. ו7% לא שונאים. לא יודע אם הם אוהבים, אבל הם לא שונאים. אז איך יש אנשים הרב שהם, שכאילו כביכול נראה שהם הכי באמונה והכי חזקים מבחינה דתית, אבל המידות שלהם לא... סימן שהם לא באמונה. קודם אמרנו, איך יכול להיות אדם כופר בשם ויש לו מידות טובות, ובאופן לא מודע הוא מאמין בשם. ויכול להיות אדם שהוא מאמין בשם ויש לו מידות רעות, באופן לא מודע הוא לא מאמין בשם. איך קוראים לזה בעברית מדוברת? זה אין לו אלוהים. נכון? ככה מדברים. אין לו אלוהים. כן. אז איך זה יכול להיות שיש כאלה שממשיכים בדרך הזאת שלהיות, אין להם מידות, אבל הם דתיים, אז הם לא מאמינים, אתה אומר. למה זה, הם עומדים ביצר? אמרתי באופן לא מודע. מה זה הם עומדים ביצר? כי אתה אמרת מקודם שמישהו שאין לו אמונה, המידות שלו, יש לו אולי מידות, אבל מתי שיש התפרצות של היצר חזקה מדי? מי שאין לו אמונה, המידות שלו חסרות או חלשות, כן, אז מה השאלה? אז אם בן אדם דתי כזה, למה הוא לא מפסיק עם כל הדת? למה כאילו פתאום הוא לא עוזב את כל הדת?
יש לו התפרצויות של עצב. אמרתי שבאופן לא מודע, לא מודע, הוא לא מאמין באלוהים. הוא מדבר, אלוהים אלוהים, לדבר זה זול, לא? מדבר יפה, לא יכול לו. אבל הוא מרביץ לאשתו, אז מה, מה? זה דתי? אמרה לי עורכת דין, אתה יודע מה? מה? אני כבר לא יודעת מי דתי מי לא דתי. הבנת? היא לא יודעת כבר. עכשיו, על כל זה הסברנו שאמונה בשם ומידות טובות זה דבר אחד. מתוך אמונה בשם מגיעים למידות טובות. מתוך מידות טובות מגיעים לאמונה בשם. איך אפשר להידבק בשם? להיות דבק במידותיו. הרב גוק, ספר עדר היקר, ספר בקבי הצון, פרק דעת אלוקים, פרק עבודת אלוקים. דעת אלוקים, מידות טובות, עבודת אלוקים, מידות טובות. עכשיו, איך מגיעים לאמונה בשם? ואיך מגיעים למידות טובות? נאמר, זה עם זה, זה עם זה. בסדר. תשובה. כמו כל דבר בעולם. איך מגיעים להיות רופא? לומדים רפואה. איך מגיעים ילד ללכת, ללכת? לומד ללכת. איך ילד מגיע לדבר? לומד לדבר. צריך ללמוד. אם לומדים, יום מגיעים. לא מיד. איך הם מגיעים להיות רופא? לומדים רפואה. תראה, אני לומד כבר שבועיים ואני לא רופא. 10 שנים. ואני לומד רפואה ואני לא רופא, וקיבלתי 0 בכל הזה. כי אתה לא רוצה. כי מכריחים אותך בבית. צריך לרצות. אם אני רוצה, שיהיו לי מידות טובות. אני רוצה להיות רופא. אני רוצה להיות לא יודע מה. ואני לומד, לאט לאט אני מתקדם. צריך לרצות. אז אם אתה רוצה להאמין בשם, צריך ללמוד אמונה. איך לומדים אמונה? קונים ספרי אמונה, חומש, תנ"ך, מסילת ישרים, כוזרי וכולו. ו... גם שומעים שיעורים מאנשים שמאמינים ומתקשרים לאנשים מאמינים. זה מחלה מדבקת, מחלה טובה. אז אם אני רוצה להאמין, אני לומד אמונה, קורא ספרי אמונה, שיעורי אמונה, קשור לאנשים עם אמונה. ומידות טובות, אותו דבר. אני רוצה שיהיה לי מידות טובות, אני לומד ספרי מידות טובות. ספר מסעד ישרים ועוד. אורחות צדיקים. איזה, אלא מספיק לעובדי השם ישר ואברהם מן הרמב״ם. ואני שומע שיעורים על מידות טובות. ואני קשור לאנשים עם מידות טובות. אני מכיר אותם, פוגש אותם, מדבר איתם, עובד איתם, מתחתן איתם. זה מדבק. אם הקצין שלי בצהל הוא אמיץ, אני נעשה אמיץ. אם החברים שלי בחדר בצהל מנבלים את הפה, בסוף אני מדבר את הפה. אם הם מדברים יפה, לאט לאט אני מדבר יפה. לכן, אני לומד מהספר, ואני לומד מבני אדם. אבל הצריך שאני ארצה. זה לא בא אוטומטי, כלומר בדיחה. אתה יכול לעזור לי להרים את השולחן, הוא כבד. אתה רואה, לא רואה שאתה מפריע לי, אני באמצע כותב עבודה על חסד. פעם שאלו פרופסור באוניברסיטה, למה כבודו מלמד דברים ולא מקיים את הדברים שהוא מלמד? הוא אמר, וכי פרופסור למתמטיקה חייב להיות משולש? הוא לא צודק. פרופסור למתמטיקה לא עזר להיות משולש. אבל פרופסור, ליראת שמיים ולתורה ולזה, הוא צריך להיות כזה.
כי התורה זה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורת האחד. אז כשאני ארצה, אז אם אני ארצה למה אני צריך ללמוד? אני רוצה להיות רופא. טוב, לך לרפא. אני צריך ללמוד. אבל אם הוא לא רוצה להיות רופא, הוא לא יהיה. גם אם הוא לומד, הוא יתמרח כל הזמן. וככה כל דבר. אז קודם צריך שירצה. ואז הוא לומד. אני רוצה שירצה אותו. אני לא רוצה שירצה אותו. אני רוצה. קורא ספר אמונה, וזה ספר בשביל פריירים. איך מוצאים את הרצון? איך מוצאים את הרצון? זה פשוט מאוד. לומדים. אם לומדים, זה מעורר את הרצון. אבל כדי ללמוד צריך רצון. אז כל דבר מהסוג הזה מתחילים במנות קטנות. תלמד 10 דקות. מסכים. היה רצון קטן. רצון קטן, תלמד 13 דקות. וככה, מעגל קסמים. רבי שמחה בונה מפסישך שאלו אותו. מה יעשה אדם כדי לעבוד את השם? ירצה. אם הוא לא רוצה, ירצה לרצות. ואם לא רוצה לרצות, ירצה לרצות לרצות. ואם ירצה, ירצה, ירצה. לאט לאט, אין סגולה, אין דילוגים, אין קפיצות. אדם הוא לא נהפך מיום למחרת, משום דבר. לא רופא ולא סנדלר ולא יודע לכתוב. זה הכל לוקח זמן. לכן, אבל אם הוא מאוד רוצה, איך אומרים? התיאבון מגיע תוך כדי אכילה. אני אין לי תיאבון, מתחיל לאכול, מה? דווקא טעים, אני מוסיף. מגביר את התיאבון. לכן, לומדים. כל דבר לומדים. מספרים ומאנשים, יותר טוב מאנשים. אבל עכשיו... אין כל כך הרבה אנשים, הם לא פנויים, לא זה. אז מספרים שכתבו אנשים. אדם על אמונה כתב ספר, נודף את אמונה מהספר. אדם על מידות טובות כתב ספר, מסילת ישרים, נשפחות מידות טובות מהספר. אבל כפי שהוא מת, בסדר. אבל זה ספוג בשבילה. אז אם אין לכם מאוד, כי ללמוד, כל אחד יכול. להתקשר לאנשים צדיקים, כל אחד יכול. אז כל אחד יכול להיות עם מידות טובות, וכל אחד יכול להיות עם אמונה לוהטת. כי יש לנו נשמה אלוקית. הנשמה אלוקית היא מחכה לזה. היא רוצה שיהיה לכם מידות טובות. היא רוצה שאתה תהיה דבק בשם. אחרי זה היא מגרישה. ריקה, שוממה, מסכנה, נשמה. צריך עבודה. אדם לעמל יולד. שום דבר לא צומח מהעצים לבד. בוא למיד. לא נכון. קניתי כרטיס מפעל הוויס והרווחתי 100,000 שקל. אבל 100,000 אנשים קנו כרטיס מפעל הפיס והפסידו כסף, בסדר. אז תמיד יש אחד שזה ייפול עליו, כי אם לא יהיה פרס גדול, אף אחד לא יקנה כרטיס, אז זה, פעם זה נופל על זה, זה נופל על זה. אבל סך הכל אנשים מפסידים במפעל הפיס. ובכל משחק המזל, בכל הקזינו, בכל אבל אומרים, הנה הוא זכה, אז זה... שוטפים לי את המוח לנפסיד. אבל באמת, בעולם הזה שום דבר, אין שום דבר בלי עמל. לא נכון, הוא קיבל ירושה גדולה מאבי. אם הוא לא יעמול, הוא יבזבז כל הירושה ובסוף יהיה ברחוב. אז
הבנו את העיקרון. אז אמונה בשם זה טבעי. למה? כי הנשמה היא חלק אלו גם עם מעל, אז היא מלא אמונה. במידות טובות זה טבעי. למה? כי הנשמה היא חלק אלו גם עם מעל, אז היא מלא אמונה. אז אם זה טבעי, למה אני לא כזה? כי אתה חולה. זה טבעי שיש תיאבון, אין לי תיאבון. כי אתה חולה. זה טבעי ללכת, כן. אני לא יכול ללכת. כי אתה חולה. אז יש אדם, הוא חולה. הוא מרחם במשון הפרקים ברק ב'. אבל, יש נחמה. זו מחלה שאפשר לרפא. יש מחלות, חסרות מרפא. זה טרגדיה. אבל המחלה הזאת, שאדם יש לו חולשות באמונה, יש לו חולשות מידות טובות, זו מחלה שאפשר לרפא. איך אתה יודע? כי הנשמה היא מלאה כוחות אינסופיים. אז למה היא לא עושה? היא לא עושה כי אתה לא פותח לה את הדלת. אז מה אתה רוצה? אני צמא. אז תלך לברז. הלכתי לברז. ואין מים. מה זה אין מים? יש על הגג 100 ליטר מים. לא, הנה תראה. אין מים. חכם בלילה. אתה לא פתחת את הברז. אז לא אתה רוצה שיבוא מים. אז אתה צריך כל דבר לפתוח את הברז. צריך להתאמץ. צריך לעבוד. קשה, לא קשה. זה נראה קשה, ותוך כדי שמתחילים רואים שזה לא כל כך קשה. אז אדם הוא חולה. אדם הוא, יש לו מחלת ים בספינה, אין לו תיאבון. אבל אדם נורמלי, יש לו תיאבון, הוא חולה. חולה, חולי ים, סיסיק. אבל אפשר להתרפא. כן, עוד שאלות. איך להעביר אותם, נגיד, לילד, כי הרי, כאילו, נגיד שיש לי ילד עכשיו ואני רוצה להעביר לו אמונה ומידות טובות, זה לא מיד, כאילו, זה מאוד קשה והילדים אוהבים למרוד בו. ילד באופן טבעי הוא מאמין בשם. כי הוא עוד לא חולה. ילד באופן טבעי יש לו מידות טובות. כי עוד לא קלקלו אותו. עם הזמן הוא מתקלקל. לכן, אל תקלקל אותו. אל תקלקל. ומה שהוא מורד בהורים, זה לא הילד השם. זה ההורים השם. כי הם מציקים לו. אבל אם הם מלא אהבה ומלא הערכה, הם לא מורדים. לא מדבר פעם בשנה כועס. הם לא מורדים. הם מאוד אוהבים את ההורים. הרי תינוק קטן הוא מאוהב עד מוות. אז אתה לא צריך להמציא דבר שאין. צריך לשמור דבר שיש. אל תקלקל. גם ברפואה. אדם הוא בריא. אבי הרפואה המודרנית. 2000 שנה של אבי. פרימום נון פקארי. בלטינית. קודם אל תזיק. אל תזיק לבן אדם. אז הילד הוא מורד נגד ההורים. כי ההורים מציקים לו. אבל אם הם לא מציקים לו, הוא לא מורד. הוא מרגיש שהם טובים. כמובן, הבעיה היא שההורים הם לא לבד. יש ארבע גורמי חינוך. הורים, בית ספר, תנועת נוער, רחוב. רחוב זה אינטרנט. אז ההורים הם לא לבד. טוב. צריך להשתדל שכל גורמים האלה גם יהיו טובים. זה כבר לא תלוי בו. כשאתה
כשהרב אומר, ההורים מציגים לו, כאילו זה נשמע, כאילו חלקים לא מאשים את ההורים, אבל בסופו של דבר, אם ההורים מדבר על איזושהי פנייה לילד, ואולי מכיוון מה שהילד עושה, איך שהוא מתנהג, איך שהוא... לא, המציקים, הכוונה, הם רעים. לא שהם מאירים לו ארון, הם אכזריים. הם מכים אותו. הם מעליבים אותו. הם מענישים אותו. על לא דבר בכפו. הם עושים לו את המוות. אבל מרד שהוא של בני נוער זה דבר שהוא נורא נפוץ, אני לא חושב ש... אז זה אמרתי קודם, זה היה המשפט הקודם, שיש עוד שלושה גורמי חינוך. כן. האם אפשר... רגע, אבל אתם כבר הורים ודואגים. וגדל... האם אפשר לשפוט ילד שנולד לסביבה חילונית לגמרי, שבחיים שלו לא היה לו שום קירוב לדעת, וכל מה שהיה סביבו רק אמר לו להתרחק מהמקום הזה והציג את זה כמקום רע, לשפוט אותו, כאילו לקוות שהוא איכשהו יגיע לתשובה בסוף. ואם הוא לא יגיע, אם אפשר לשפוט אותו? בוודאי אפשר לשפוט אותו, כי יש לו בחירה חופשית. אבל הוא לא יודע מה זה, הוא לא יודע, הוא מכיר את הצד השני. הוא לא מכיר את הצד השני. הוא לא חיילי בודד. אם הוא חיילי בודד, זה משהו אחר. וגם אז יש לו מצפון. אף שופט לא יקבל טיעון כזה. אדוני, גנבת, בוודאי. בסביבה שלי כולנו גונבים. אין בעיה, תלך עם הסביבה שלך לבית הסוהר. הוא לא יודע שיש דבר כזה. הוא לא יודע שיש... או שהכתיבו לזה כתוב משהו אחר. מי הכתיב לו? הסביבה. הסביבה, המשפחה שלו. איזה? הבית ספר שלו, הכל ביחד, הכתיב לו שזה מקום לא טוב בשבילו. יש לו בחירה חופשית. בחירה חופשית הכוונה, כשאדם עומד על דעתו, הוא יודע לחשוב לבד. אז בסביבה כולם גונבים, אבל הוא מסוגל לחשוב, רגע, חושבים. זה בסדר לגנוב או לא? זה לא בסדר. לא בגיל 6, בגיל 13, הוא מסוגל לחשוב. אני מכיר אחד, משפחה, שכל הסביבה הייתה מושחתת לגמרי, רוצחים ומה שאתה רוצה. וכשהיה ילד התחיל להרגיש שזה לא בסדר. ובסוף הוא יצא מזה. והם הציקו לו עד מוות בגלל זה. אבל הוא המשיך. זה סבא שלי, קוראים לו אברהם אבינו. שמעתם על הסבא שלי? זה משגיח על אברהם אבינו. וזרקו אותו לאש. הוא חשב. יותר נוח לזרום עם כולם. אבל אדם יש לו בחירה חופשית. הוא לא יכול תירוצים. אבימלך, הוא לקח את שרה. ואמר, לא ידעתי. קדוש ברוך הוא, יש לך מזל שאברהם אבינו התפלל בשבילך. אבל לא ידעתי. אמרת הגמרא, זה לא טיעון? היית צריך לדעת. לא, ילד בן 5. אבל לא ידעתי. למה רצחת? לא ידעתי שאסור לרצוח. איך קוראים לזה בשוק מחנה יהודה? אתה עובד עליי? נו, באמת. אז אדם יש לו שכל, מי שעושה לבלוקים, הוא לא יכול. יכול להיות שיש נסיבות מקילות, זה יכול להיות. אבל ודאי שהוא לא יכול לטעון. החברה, הסביבה, החינוך וכולכלים, אז מה? אני, בתור בן אדם, לא צריך לשפוט אותו. למה? אל תדון את חברך עד שתגיע במקומו. אבל יש מי שהגיע במקומו. ריבונו שלנו, ידע ביוק, ידע כל, הוא שופט אותו. הוא לא יכול לומר בבילין של מעלה, לא ידעתי וזה, לא ידעתי שזה קיים. אלא אם כן, הוא באמת לא ידע. גנבו אותו,
אסקימואים, ועכשיו הוא שם בגרינלנד, הוא לא פוגש הבן אדם, וכולם ככה. אין ספרים, אין רדיו, אין... אבל ימינו, הכל מלא, מה זה לא יודע. אתה גונב, אתה לא יודע שיש אנשים אומרים לא לגנוב? לא, לא שמעת? ואתה מציג את ההורים. לא שמעת, זה דבר כזה. כיבוד הבן, מה אתה אומר? כן. לכן, אני, בתור בן אדם, תשפוט עברה. אבל ריבונו של עולם, יש בידו כל הנתונים. ודאי שהוא שופט את הבן אדם. ובכיוון הפוך. אברהם אבינו שרה ימינו, יצא ישמעאל. מרד. ועשיו, וכן הלאה. יש בכיוון הזה, יש בכיוון שני. אתה יודע, יש פרח. זה צלם אלוקים שבאדם. הבחירה החופשית. הוא היצור היחיד של שובה חופשית. ואימות אין להם, מלאכים אין להם, חוקי טבע אין להם, שום דבר. רק האדם. זה פלג הזה, הבחירה החופשית שלה. כן? כמו שאמרת, אני בתור מישהו שאני לא יודעת את הדתייה, אני צריך לבדוק כאן את הנצרות ואת האסלאם ואת הדתות האחרות. עוד פעם, אני? אני בתור מישהו שנולד דתי נגיד, אני צריך לבדוק על כל הדתות ולראות מה... לא, אתה לא צריך לבדוק. זה מסביר רב יוסף אלבוב. אתה אומר, הסוודר שלך שלי. תביא הוכחות. שהוא יביא הוכחות. הוא לא צריך להביא הוכחות. הוא לבוש. אתה רוצה לקחת, תביא הוכחות. זה נקרא מוציא מחברו על הבריה. עכשיו, הנצרות והאסלאם, הם מסכימים שהתורה היא אמת. רק הם טוענים, זה בוטל. מה זה בוטל? מעניין מאוד. תביא הוכחות שבוטל. מה ככה כשהוא אומר משהו, ופתאום הוא מבטל? תביא הוכחות. יש לכם הוכחות? לא, אני לא צריך רחות. עכשיו כל צוטיק בעולם יגיד, תראה, ציצית בוטל, תפילין בוטל, שבת בוטל, כשרות בוטל. עכשיו אני צריך להתווכח עם כל אחד, שהוא יוכיח לי שזה בוטל. טוב, לא משנה. זה דבר הגיוני. בכל חוק בעולם, אם מישהו טוען שהחולצה שלך שלו, הוא צריך להביא הוכחות. כי הרי זה אצלך וזה בבית. לא, הוא גנב. תביא הוכחות. זה נקרא חובת ההוכחה. אתה לא רואה, כן. הבן אדם הזה הרביץ לי. יש לך הוכחות? לא. אז לא. אבל איפה יש הוכחות לתורה? אני אומר שאתה שואל, אתה צריך לחקור אסלאם ונצרות. לא, אבל התורה... הם מודים שזה אמת. לכן הם צריכים להביא הוכחה שזה מוטל. איך הם יודעים שזה אמת? הם יודעים. מאותה סיבה שאנחנו יודעים. אנחנו טוענים שזה אמת. אנחנו יודעים שזה אמת. המוסלמים, שזה מיליארד 300 מיליון, יודעים שזה אמת. המונוצרים, שהם 2 מיליארד, יודעים שזה אמת. אבל הם טוענים שזה מוטל. זה היה אמת. ועכשיו זה בוטל, תוכיחו שזה בוטל. כי אתה אומר, אני צריך לחקור נצרות. אני לא צריך לחקור נצרות. שהוא יוכיח. איך הוא מוכיח? הוא אומר, תראה. היה פעם בחור, ישו הנוצרי. הוא ביטל. איך הוא ביטל? וככה מבטלים? רגע, אתה לא יודע לדבר. הייתה בחורה, היא התרתנה. אבל היא לא הייתה עם בעלה. והיא נכנסה לרעיון. הגיע בעלה ואמר, מי המגיל שעשה את זה?
אני ארוג אותו. אז היא אמרה, האישה הצעירה, זה אלוהים. אני בהיריון מאלוהים. אז מה הוא יכול לעשות? הוא לא יכול להתנבל עליו בחור, כי זה אלוהים. וגם הוא לא יכול לעשות שום דבר נגד אלוהים. אז היא בהיריון מאלוהים. נולד ילד, אמרה, בשורה טובה. הוא לא בן האלוהים, הוא אלוהים. שדרו, הוא אלוהים. וכיוון שהוא אלוהים, הוא יכול לבטל, מה שאמר אלוהים, כי הוא אלוהים. אומר מלך הכוזר, ככה מסביר החכם הנוצרי מלך הכוזר, אומר מלך הכוזר, בחיים שלי לא שמעתי כל כך בשטויות למטר ברוך. מה זה הבן אדם הזה הוא אלוהים? היא נעפה, היא נועפת. אבל היא בלופרית, זה משהו. אם יהיו כל הבלופרים של כדור הארץ על כף מאזניים אחת ועל כף מאזניים שנייה, יבואו את כולם. זה בלוף. אז רגע, 2 מיליארד אנשים מאמינים לבלוף? כן. למה? כי נוח להם. כי הבחור הזה, שהוא אלוהים, עשה לנו טובה. ביטל כל המצוות. יש! אין כשרות, אין שבת, אין מכינה, חוץ מהמכינה שלנו. אין מצוות, אין צניעות, אין לו תינף. אתה בחור לעניין. או ג'יזוס. איזה בחור טוב. ירבו כמוהו. זה שטויות, נו. שטויות. אגב, אתם יודעים שבעולם יש יום הבלוף הבינלאומי. מה, איזה תאריך? ראשון באפריל. זה יום ההולדת שלו. כי, לא, זה יום ההיריון שלו. יום הולדת.